בו בקמא דף צדיק ב', אומרת המשנה, אף על פי שהוא נותן לו, אדם שחבל בחברו ושילם לו חמישה דבורים, אין נמחה לו עד שיבקש ממנו, שנאמר, ואתה השב אשת האיש, כי נביאו, והתפלל בעדך וחיה. אבימלך השיב לאברהם, ועוד שילם לו גם כן פיצויים, 1,000 כסף, ונתן תשלומים. אף על פי כן אנחנו רואים שלא נמחה לו, עד שהוא התפלל, עד שאברהם התפלל עליו. היינו, עד שאברהם מחל לו לגמרי. ומניין שאם לא מחל לו שהוא אכזרי, שנאמר, והתפלל אברהם אל האלוקים, והרפא האלוקים את אבימלך ואת אשתו ועמותיו הילדו. אברהם הסכים להתפלל. רואים שבסופו של דבר אדם צריך למחול ולא להיות אכזר. האומר שמה את עיני. אדם בא לחברו ואומר לו, שמה לי את העין. קטע את ידי. קטע את ידי, שבר את רגלי. חייב. הוא אומר לו, אמנת לפתור, אתה רוצה שאני אקטע לך את היד, אבל אני אהיה פטור. אף על פי כן אומר את המשנה, חייב. ולמה חייב? נראה בהמשך הגמרא, בדף הבא. אם הוא אומר לו, קרא את כסותי, שבר את קדי, חייב. אמנת לפתור, פטור. זאת אומרת, שבפשטות יש כאן הבדל במשנה, בין הגוף, בין נזק בגוף, לבין נזק ממוני. על זה אם הוא אומר לו אמנת לפתור פטור, על זה אם הוא אומר לו אמנת לפתור חייב. הסכן לאיש פלוני, אדם אחד מבקש מחברו להזיק לאדם שלישי, אפילו אם הוא אומר לו אמנת לפתור חייב, בין בגופו, בין בממונו, זה כבר אין לו רשות למחול. תונו רבונו, כל אלו שאמרו דמי בושתו, אבל צערו אפילו הביא קרק, כל אלי נוויות שבעולם, אין נמחל לו עד שיבקש ממנו. אפילו שילם לו כל הפיצויים. הוא לא מוכל, אין פה מחילה, עד שהוא יבקש ממנו סליחה. כל מה שאמרנו למעלה, סלע או מנה או 200 או 400, זה רק התשלום על הבושת, אבל הצער מהבושת, שהוא דואג על זה שהוא יתבייש, זה לא נמחל עד שיבקש מחילה, שנאמר, השב אשת האיש כי נביאו והתפלל בעדך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לאבי מלך, אתה צריך לדאוג שהוא כל כך ימחל לך עד שהוא כבר יבוא והתפלל עליך. אומרת הגמרא, דאשת נביא באיה הדורה, אשת אחר לא באיה הדורה. למה התורה אומרת כי נביאו? אמר רב שמואל בר נחמני, אמר רב יונתן, השב אשת האיש מכל מקום. ומה שאתה אבימלך טוען שאתה פטור ממיתה, כי אמרת, הגוי גם צדיק תהרוג, אתה עושה, אבימלך עשה את עצמו צדיק, הוא אומר, הלו, הוא אמר לי אחותי, והיא גם היא אמרה אחי הוא. אז זה אני אומר לך, אתה לא צודק. נביא הוא, הוא כבר לימד, יש לו תפקיד, אברהם אבינו כבר לימד דרך ארץ. אך סנאי שבא לעיר, בן אדם שבא להתחסן, אורח חדש בא לפה, על עסקי אכילה ושתייה שואלים אותו, או על עסקי אשתו שואלים אותו? אשתך היא, אחותך היא? מה התחלתם לבלבל במוח? דבר ראשון, תשאל אותו, מאיפה יש לך לאכול? יש לך מאיפה לשתות? תדאג לו. מה השאר שואלים אותו על אשתו? ממילא, כשאברהם הבין שזה אתם שואלים אותו, הוא הבין שפה לא מעניין להכנסת אורחים. אז הוא ידע שפה יש סכנת נפשות. לכן אני צריך לומר אחותי. מכאן למדנו, מכאן לבנוח שנהרג, שהיה לו ללמוד ולא למד. אבי מלך לא יכול לטעון, לא ידעתי. היית צריך לבוא לשמוע מאברהם, איך מתנהגים. כי יעצור עצר השם, ועד כל רחם לבית אבי מלך. אומר רב לוזור, שתי עצירות הללו, למה? אחת באיש, שכבת זרע. שתיים באישה, שכבת זרע, שהיא לא יכולה לפלוט את השכבת זרע. ולידה היא לא יכולה ללדת. בבטנית איתן יש שתיים באיש, שכבת זרע וקטנים, זה היציאות הקטנות, שלושה באיש, שכבת זרע וקטנים ולידה. אבילה אמר שלוש באיש, שכבת זרע וקטנים ופיתבת, זה לגדולים, ארבעה באישה, שכבת זרע ולידה וקטנים ופיתבת.
בעד כל רחם. מה זה הריבוי כל רחם? אמרי דבי רבי ינאי, אפילו תרנגולת של בית אבימלך לא הטילה ביצתה. אמר לו רוב אלי רבי בר מורי, מינו המילתא דאמר רבונן, כל המבקש רחמים על חברו והוא עצמו צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה. אמר לו דכתיב, והשם שב את שבות איוב בהתפללו בעד רעהו. אז רואים שכשאיוב התפלל על החברים שלו, עוד לפני כן כבר השם הושיע אותו. אמר לי, את אמרת מעט, מנוע מיני מאוכל, יש מקור אחר. וזה ההקשר לסוגיה שלנו. והתפלל אברהם אל האלוקים, והרפא האלוקים את אבימלך ואת אשתו ועמותיו וילדו. אז רואים שאברהם התפלל על אבימלך. ואיפה הוא בעצמו נושע? הוא כתיב, השם פקד את שרה כאשר אמר. מה זה כאשר אמר? כאשר אמר אברהם על אבימלך. היינו אותו תפילה שאברהם מתפלל על אבימלך. שתהיה להם הרחבה בלידה. אז גם פה השם פקד את שרה שהייתה לה לידה קלה. או מעליק, אז כיוון שבאנו ממרה של רובה ורבי בר מורי, אנחנו מביאים פה כמה ממרות. אומר לרוב ולרבי בר מורי, מינו המילתא דאמרין שבהד ההוצה לא כיכרבה. מה המקור לדבר חוכמה שאנשים אומרים שביחד עם הקוצים, כשבאים לעקור את הקוץ, לוקה גם הקרוב ששכן שלו. היינו ביחד עם הרשע, לוקים גם השכנים. אמר, רואים מפה שכל דבר חוכמה צריך שיהיה לו סמך בכסובים. אמר לו דכתיב, למה תריבו אליי כולכם? כולכם פשטתם בנאום השם. ככה הקדוש ברוך הוא אומר לנביא, כולכם? זאת אומרת, הוא כולל גם את הנביא שם. אמר לי, את אמרת מעט אמנו אמינה מהוכל, יש עוד מקום. עד אנה מענתם לשמוע מצוותיי ותורותיי. מענתם, הקדוש ברוך הוא אומר את זה גם למשה ואהרון, כביכול. אומר לרוב ולרבי בר מורי, כתיב ומקצה אחיו לקח חמישה אנשים. יוסף לקח מקצה הרחב חמישה אנשים והציג אותם לפני פרעה. מנינו חמישה. אמר לו יחי, אמר רבי יוחנן, אותן שהוכפלו בשמות, אלה שבברכות של יוסף, של משה רבנו בזוי סברוכו, כפלו את השם שלהם פעמיים, ולגד אמר גד, ולדן אמר דן. כל אלה שיש להם שם כפול, זאת אומרת שיש להם, הם היו חלשים, ומשה כפל את שמותיהם לחזק אותם. אז אותם הוא הציג לפני פרעה, כדי שפרעה יראה שהם חלשים, ולא ימנה אותם לשרי צבא. אומרת הגמרא, יהודה נמי יכפו למי יכפל. גם השם של יהודה, וזאת ליהודה ויאמר, שמע השם כל יהודה, כתוב פעמיים. או מעלי למי תהודי יכפל. השם של יהודה נכפל לעניין אחר. למה? דהו מה רב שמואל בן נחמני, אמר רב יונתן. מהי דכתיב יחי ראובן ואל ימות. ראובן לא ימות. והיא מיטב מספר. ומיד ממשיך הפסוק ואומר, וזאת ליהודה. מה זה יחי ראובן? ומה זה וזאת ליהודה? מה החיבור בין ראובן ליהודה? פשטו כזה. כל אותן 40 שנה שהיו ישראל במדבר. אז הם לקחו, ישראל העלו איתם לא רק את עצמותיו של יוסף, אלא את עצמותיהם של כל השבטים. כמו שיוסף אומר, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. אז אם כן, כל 40 שנה מספר את הגמרא, היו עצמותיו של יהודה מגולגלים בארון. אומר רש"י, לא היה שלדו קיימת ומחוברת. למה? מפני נידוי, שהוא אמר ליעקב, אם לא אביינו אליך וחטאתי לך כל הימים. ואף על פי שנתקיים התנאי, כי הוא הרי החזיר את בנימין, אומר רש"י הגמרא במכות, אומרת, כי לילת חכם, אפילו על תנאי בה. אז אם כן, היו עצמותיו מגולגלים בארון. עד שבא משה, הוא ביקש רחמים, אמר לפניו, ריבונו של עולם, מי גרם לרובן שיודע על זה שהוא בלבל יצועי אביו? יהודה. זאת אומרת, יהודה, זה שיהודה הודע על מעשה תמר, זה גרם לרובן גם כן לבוא ולהודות. אז בזכות זה מיד, שמע השם כל יהודה, וזאת ליהודה. היינו, מי גרם לרובן שיודע זאת? זה בזכות יהודה. אז אם כן, שמע השם כל יהודה. על עברי לשפה, נכנסו האיברים שלו למקומם, והפסיק להתגלגל.
אומרת המראה, אבל עדיין לא אהבו קומסקי למטיף תדריקיה, לא הכניסו אותו לישיבה של מעלה. אז התפלל משה ולעמוד תביאנו. לא אהבי אדם כאמרי רבונון, מה אומרים שם? ולמשקל ומיטרח בעד הרבונון. התפלל עליו משה, ידיו רב לו. לא אהבי לסליק להשמעת אלי בדהילכסה, שהתקבלו דבריו. התפלל עליו משה, ואיזה מצריו תהיה. טוב, דין הדרשה הרביעית. אומר לרוב ולרבי במורי, מינו המילתא דאמרין שבו תרניה אז לעניותה. אחר אני הולכת העניות. אמר לי דתנן. עשירים, כתוב במסכת ביקורים, עשירים מביאים ביקורים בקלטות של זהב ושל כסף. הם מביאים את הפירות שלהם בכלים יפים, זהב, כסף, הם עשירים. ועניים, לא עליהם תקציב. אז הם מביאים את זה בסלי נצרים של ערבה כלופה. מסיים את המשנה ואומרת, הסלים והביקורים נותנים לכהנים. אז מה אתה רואה? שהעשיר שהביא כלי יפה ומפואר לוקח אותו חזרה. אבל אני, שהוא אני, אין לו כסף לקנות כלי מפואר, מביא כלי בזול, מתן גם את הכלי, אין לו ברירה. אמר לי, את אמרת מעטם, ואנו אמינם הוכל. כתוב אצל המצורע, ותמא, תמא יקרא, לא די, עצם הנגע שיש לו, עוד הוא צריך לבייש את עצמו. יש עליו חובה לצעוק, תמא, תמא יקרא. אומר לרוב ולרבי במורי, מינו המלטדום, רבונו נשכם באכול בקיץ מפני החמה. ובחורף מפני הצינה. מה המקור לזה? ועוד אומרים האנשים, שיטין רהות לרהות, 60 אנשים רצו ריצה, ולא מתו לגברה דמצפרה קרח. הם לא הגיעו לריצתו של אותו גבר שקרח, היינו שאכל לחם, אכל פת שחרית בבוקר. מה המקור לזה? דכתיב לא ירעבו ולא יצמאו, ולא יקם שרב ושמש. מה אתה רואה? אם הם לא רעבים, היינו, אם הם אוכלים ושותים, לא מכה אותם לא השרב ולא השמש. אמר לו, את אמרת מאות, ואני אמין לא מאוכל, יש מקור אחר. ועבדתם את השם אלוקיכם. זה דורשים, זו קריאת שמה. קריאת שמה הוא תפילה, זה עבודה. הוא ברך את לחמך ואת ממך, אז הוא פת במלח וכיתון של מים. אם יש לך את זה, מכאן ואילך, והסירותי מחלה מקרבך. ומה זה מחלה ותניה? מחלה זו מרה. ולמה נקרא שמה מחלה ש83 חולאים יש בה? מאיפה אנחנו יודעים? מחלה בגימטריה הכי אבו. מחלה זה גימטריה 83. וכולן פת במלח שחרית וכיתון של מים מבטלן. זה לימד מהפסוק והסירותי מחלה מקרבך. אומר לרוב ולרבי במורי מינו מלטדום רבונן חברך קריח חמרה. אם החבר שלך קורא לך חמור, עוקפה לגבך מוש. יש לך איזה עוקף, תסיר אותו מחמור ותשים אותו על עצמך. זאת אומרת, הרעיון הוא, החבר שלך אומר לך מוסר, אומר לך איזה מידה מגונה שיש בך, תתכופף, תקבל את זה. תקשיב לזה. אמר לו לכתיב, ויומר, המלאך אומר, הגר שפחת צרי, היי מזה בת ואנה תלכי. אז הוא אומר לה שפחת שרי, מה יונה? ותומר מפני שרי, גברתי אנוכי בורחת, היא הסכימה עם זה. אומר לרוב ולרבי במורי מינו מילתא דאמרין שמילתא גנוע דאיסבכו קדימה מורו. יש לך בעצמך איזה דבר מגונה, תגיד את זה מראש. אמר לו דכתיב היומר, עבד אברהם אנוכי. אומר לרוב ולרבי במורי, דין השמיני, דרושי השמיני. מינו המילטל אמרין ששפיל ואזיל ברבזה, העבד אפילו שהוא שפל, הוא הולך שפל, ועיני מטייפה, העיניים שלו מסתכלות למעלה. אומר לי דכתיב, והטיב השם לאדוני וזכרת את אמתך. היא אביגיל, למרות שהיא ידעה ובאה לפייס את דוד שלא ירוג את בעלה, היינו, הייתה מושפלת באותו זמן, אף על פי כן הסתכלה למרחוק. והיא ידעה שבסוף בעלה ימות. אז מילי ביקשה מדוד, תזכור אותי. וזכרת את אמתך. היינו, הרעיון הוא, שלמרות שאדם הוא אני, אף על פי כן שלא יתבייש לבקש את הדברים שצריכים לו. רש"י אומר, בן לתורה, בן לפרנסתו ולתבוע חובו. משהו צריך שיבוא ויבקש. אומר לרוב ולרבי במורי מינו מילתא דאמרין ששיטין תחלה מתיה לקחת את כל חברי שמה ולא אוכל.
60 חולאים הגיע לזה ששומע את חבר שלו חוגג, היינו שמח ואוכל, והוא בעצמו לא משתתף שם. הוא לא אוכל. אומר לי דכתיב, ולי אני עבדך. ולצדוק הכהן, ולבניהו בן יהודה ולשלמה עבדך לא קרה. אמר לו, את אמרת מעט, אבל לא אמינה מאוכל. והביאה יצחק האוהל עשרה אמו, ויקח את רבקה ותהילו לאישה ויהביה וינחם יצחק אחרי אמו, וכתיב בתרי, ויוסף אברהם, ויקח אישה, ושמה כתורה. אומר רש"י, נתקנה ביצחק, ובמילא גם לקח אישה. אומר לרוב ולרבי במורי מינו מלצדם רינשה, חמרי למורי, תיבוס אלה שקיי. למרות שהיין שייך לאדון, אבל את התודה רבה כולם אומרים לזה שמשקה, לשר המשקים. אמר לי דכתיב, ושמחת את ידך עליו למען ישמעון ויראון כל הדת בני ישראל. וכתיב יהושע בן נון מלא רוח חכמה, כי שמח משה את ידיו עליו וישמעו אליו כל בית ישראל. למרות שהחוכמה פה באה מהקדוש ברוך הוא, למי מייחסים את החוכמה? למשה? אומר לי רוב ולרבי באמורי, מינו המילצד אמרין שכלבה בחפני גלו למבלה. כלב בזמן שהוא מאוד רעב, אפילו גללים הוא אוכל. מה זה גללים? רש"י מביא פירוש ראשון שזה אבנים. מה המקור? דכתיב. נפש שבעה תבוס נופת, ונפש רעבה כל מר מתוק. אומר לרב ולרבי במורי, מינו המילתד אמרין שמטייל ואז ילדיק לבישה גבי קינא דסרחי. הדקל הגרוע נמצא ליד אילנות בטלנים, ליד אילנות צרק. אותו דבר, בן אדם בטלן נמצא ליד אנשים רעים. מה המקור לזה? או מעלי, זה הדבר ה-12. דובר זה כוסו בתוירו, שונו בנביאים, ומשולש בקסובים, ותנן במסניסין, ותנינה בברייס. כוסו בתוירו דכתיב, וילך עשיו אל ישמעאל. שונו בנביאים דכתיב, והתלקטו, ולפתח אנשים ריקים, והיו עמו. ומשולש בכתובים דכתיב, כל אוף למינו ישכון, ובני אדם לדומה לו. אז תוספות מציינים שאין כזה פסוק בתנ״ך, זה מובא בספר בן סירו. צנן ומתניתין, כל המחובר לטמא טמא, כל המחובר לטהור טהור. אם יש איזה כלי טמא, ויש איזה אונקלי, לתלות אותו, מטלה שמחובר לו, אם הוא טמא, אז הוא גם טמא איתו ביחד. אם הכלי טהור, הוא טהור איתו ביחד. ותנינה בברייסה, רבי אליעזר אומר לו לחינם, הלך הזר זיר אצל עורב, שהוא גם כמתנהג בזרות, אלא מפני שהוא מינו, הם שניהם אותו מין. אמר לרוב ולרבי במורי מינו מילתד אמרינשה, קרית חברך ולא ענך, רמי גוד רבש דיבה. אם אתה קורא לחבר שלך והוא לא עונה לך, אז רש"י מסביר, אתה מוכיח אותו בתוכך, והוא לא מתייחס, אפילו כותל גדול תיתן שיפול עליו. היינו, תניח לו בראשו, גמרנו. אתה לא אחראי עליו יותר. בשוט הראש מובא כאן פירוש אחר, שהוא לומד שהכוונה היא, אתה קורא לו לדין תורה והוא לא רוצה לבוא, אתה יכול לתבוע אותו אחר כך לרכאות. אמר לו, יען תיארתיך ולא תהרת מטומתך, לא תתהריות. אומר לרוב ולרבי באמורי מינו המילתד אמרין שבירי לשתית מיני לא תשדה בי קולה. בור ששתית ממנו אל תטיל בו חופן של חול. כל איזה גוף של אדמה. אמר לו דכתיב, לא תתאב אדומי כי אחיך הוא, ולא תתאב מצרי כי גר היית בארצו. שתינו מהם מים. אמר לרוב ולרבי באמורי, מינו המילתד אמרין שכי דלית דורה, היא דלית דורה דלינה, והיא לא, לא דלינה. אם אתה תרים איתי ביחד את המסוי, אני אעזור לך. אם לא, אני לא אעזור לך. אדם לא רוצה להיכנס לסכנת איזה כממון, רק אם משתתף איתו עוד מישהו. אמר לו, דכתיב, ויאמר אליה ברק, אם תלכי עמי והלכתי, ואם לא תלכי עמי, לא אלך. אמר לו רוב אל הרבי באמורי, הדבר ה-16. מינו המילתא דאמרין שכדבינן זוטרא לגברי, אשתא דקשי שנה לדרדגי. כשהיינו קטנים היינו נחשבים לגברי, חשובים. עכשיו שהסגרנו אנחנו נחשבים כמו קטנים, פחות חשובים. אמר לי מי קורא כתיב השם הולך לפניהם יומם עמוד הלכותם הדרך ולילה ועמוד אש להעיר להם.
כשהם היו צעירים כביכול, הם נחשבים גברים, מחשיבים אותם. לבסוף כתיב, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך לשמוך בדרך. היינו כמו קטנים. דרשה אחרונה, מספר 17. אמר לירו ולרבי באמורי מינו המילתא דאמרין שבו תאמורי נכסה צי ומשך. אחר אדם עשיר, נמשכים אחריו עוד הצלחות. כאילו צי וזה שמן, שומן, נמשך אחריו שומן. אמר לו דכתיב, וגם ללוט הולך את אברהם, בזכות שהוא היה נטפל לאברהם, היה לו צאן ובקר ואוהלים. עד כאן דף צדיק ב'.